חברות וחברים, החלטתי לרוץ לראשות מרץ ולהוביל את התנועה שלנו ואת השמאל לדרך חדשה. אני רצה כי אנחנו חייבים התחלה חדשה. אני רצה כי אני לא יכולה יותר להשלים עם זה שהפסקנו להאמין בעצמנו, ולמדנו להסתפק ב5 מנדטים באופוזיציה. מרץ חייבת התחלה חדשה, והשמאל הישראלי חייב התחלה חדשה. הגיע הזמן שנפסיק להזדעזע כל היום, שנפסיק להיות בהלם ולפחד. הגיע הזמן שנתחיל להיאבק על ישראל ועל מרץ. אני קוראת לכל מי שרוצה להתעורר, להתפקד היום למרץ. ובמקום לקטר על מה נהיה מהמפלגה ומה נהיה מהמדינה, להפוך אותן למה שאנחנו רוצים שהן יהיו. זה אפשרי וזה מתחיל היום. חברות וחברים, החלטתי להתמודד על מנת להרים את המפלגה ואת השמאל הישראלי מהקומה השפופה שאליה נקלענו. הגיע הזמן לומר את הדברים בצורה הכי ברורה. מרץ צריכה התחלה חדשה, מרץ צריכה רוח חדשה ומרץ צריכה הנהגה חדשה. אנחנו ברגע מדהים. כולם רואים את הסוף של תקופת נתניהו. נמאס מקואליציית הימין, המתנחלים והחרדים. תראו את הליכוד, הוא הפך להיות מפא"י חדשה, עייף, מושחת ושבע. הוא לא מבין כמה הקרח מתחת לרגליים שלו דק. שמענו השבוע את הדור הבא של קיסרי ההון שלטון מסתלבטים על קנייה ומחירה של נשים ועל חלוקת מיליארדים של הציבור בין ההורים שלהם. אין מישהו שלא נגעל מזה. הפרסה של חוק ההמלצות היא פרפורי הגסיסה של עידן נתניהו המושחת, והפרסה של חוק המרכולים היא פרפורי הגסיסה של הסטטוס קוו. הגיע הזמן שנרים את הראש ונשיב מלחמה. הגיע הזמן להחזיר את ההתלהבות ואת שמחת החיים למחנה. הגיע הזמן שנפסיק להתחנן על החיים שלנו, והגיע הזמן שנוביל את מרץ ל10 מנדטים וניקח חלק בהנהגת המדינה. מרץ היא כל מה שטוב בחברה הישראלית. היא כל מה שגורם לנו להתגאות במדינה. מרץ היא הסטארט-אפ של ישראל. היא המקום שבו נולדו כל הרעיונות שהפכו היום להיות מובנים מאליהם. מי דיבר ראשון על מדינה פלסטינית? על איכות הסביבה, על הטרדות מיניות, על זכויות להט"בים, על קנאביס רפואי ועל לגליזציה. מרץ מייצגת את רוב הציבור החילוני. הרוב שמבין שהאיום הגדול ביותר על קיומנו הוא מדינת אפרטהייד דו-לאומית. רוב שרוצה שוויון לכל אדם באשר הוא אדם. רוב שרוצה חיים משותפים בין יהודים וערבים, ורוב שמבין שהערך החשוב ביותר הוא חיה ותן לחיות. תראו איך ראשי הערים בכל הארץ נלחמים בחוק המרכולים. הם מבינים איפה הרוב עומד, ורק אנחנו השתכנענו שאנחנו מיעוט קטן על גבול הגיחוך. אנחנו נחזיר את הרוב הזה אלינו הביתה. אנחנו נהיה הניצוץ שיעיר את כל המחנה. במחנה שלנו יש רעב עצום להגיע לעמדות השפעה, לשבת בממשלה, לא בממשלת ימין, בממשלה אחרת. ממשלה שתביא לסיום השליטה הצבאית על הפלסטינים ולסיום השלטון האימים של המתנחלים עלינו. ממשלה שתנהיג פה חברה חופשית ודמוקרטית, מתוך תקווה וכוח. המצביעים שלנו רוצים להכתיב ולהשפיע על סדר היום. הם לא רוצים להיגרר אחרי בנט ומירי רגב. אבל מרץ הפכה בשנים האחרונות להיות מפלגה שהגורל שלה נקבע על ידי אחרים. אם גבאי יפזול ימינה, נקבל עוד מנדט. ואם הוא יפזול שמאלה, נפסיד מנדט. הציבור שלנו חושש ומתוסכל, ואנחנו לא נותנים לו תשובה טובה. כך אנחנו מתנדנדים באזורי אחוז החסימה, בדרך ללא מוצא, שהסוף שלה כבר כתוב על הקיר. אני לא רוצה לחשוב על גבאי. לבחירות לא הולכים עם טקטיקה, הולכים עם נשמה. אני לא באתי למרץ בשביל לכבות את האור, או להתאחד עם העבודה, או לגנוב חצי מנדט ולשרוד עוד קדנציה. מרץ שלי היא מרץ שהיא הבחירה הראשונה. מרץ שלי היא מפלגה שמשנה את המדינה, לא פחות. חברות וחברים, אני חלק מדור שנולד לתוך מציאות של כיבוש ושהתבגר אחרי המהפך. אנחנו לא מכירים את ישראל בגבולות ברורים ומוכרים. ממשלת רבין היא בשבילנו זיכרון רחוק, ורצח רבין הוא אירוע היסטורי. אנחנו אלה שהתלתלו בין הסכמי שלום למלחמות. אנחנו אלה שחטפנו את מהפכת ההפרטה לפנים. אנחנו אלה שאיבדנו את הקביעות ואת הפנסיה. אנחנו סוחרי הדירות ואנחנו יושבי האוהלים במחאה החברתית. כשמדברים על הזוגות הצעירים והסטודנטים בחדשות, זה אנחנו. אנחנו לא נוסטלגיים ואנחנו לא מסכנים. אנחנו לא חושבים שבחרו אותנו לשלטון או שגנבו לנו את המדינה. אנחנו מבינים טוב מאוד איפה אנחנו חיים, ואנחנו מוכנים להילחם על המקום שלנו פה. נמאס לנו להיות צודקים וטהרנים, אבל לא משפיעים. אנחנו מתכוונים לקחת את הגורל בידיים שלנו, גם כמחנה וגם כמפלגה.
אני נמצאת כאן מספיק זמן כדי לדעת למה מרץ מסוגלת, אבל כנראה שלא מספיק זמן כדי להיכנע לייאוש ולדכדוך. בכנות, אין לי סבלנות לדיכאון הזה יותר. אני יודעת מה מרץ יכולה להיות. מרץ היא לא קבוצת תמיכה למדוכאים, והיא לא תנועת מחאה. מרץ שהצטרפתי אליה זו מפלגה שמחוללת מהפכות. אני ראיתי את שולה ויוסי שריד, את רן כהן ויוסי ביילין, ואת ג'ומס ויאיר צבן ואילן וזהבה עושים בדיוק את זה. שולמית אלוני נלחמה למען הקהילה הגאה כשאנשים ירקו ברחוב על הומואים ולסביות. רן כהן קידם את חוק הדיור הציבורי יותר מעשור לפני המחאה החברתית, כשבמפלגת העבודה עוד הסבירו לנו כמה הפרטה זה דבר נהדר. זאת מרץ שאני נלחמת עליה. מרץ שלי היא המקום שאליו הולכים בשביל להבין על מה שאר המחנה ידבר עוד 10 שנים ומה יהפוך למציאות בעוד 15. מרץ היא המצפן והמנוע שמזיז את כל המערכת קדימה. יש לנו הזדמנות להיות שוב המפלגה הזו, ואנחנו לא מתכוונים לפספס אותה. חברות וחברים, יותר מדי מאיתנו התרגלו לחיות בסרט של הימין. למדנו לקבל את זה ששמאל היא מילה מסוכנת, שאנחנו מיעוט, חלשים, שעדיף לא לדבר על הדעות שלנו, לא בעבודה, לא בארוחה משפחתית, בטח שלא לכתוב את הדעות שלנו בפייסבוק. ואז כשהפסקנו לומר את הדעות שלנו, זה התחיל להרגיש כאילו אנחנו באמת לא קיימים, כאילו אנחנו לבד. הגיע הזמן שנפסיק להתחבא. הגיע הזמן שנפסיק לעשות חיים קלים לימין בזמן שהוא משחית כאן כל חלקה טובה. אתם יודעים, בזכות אח שלי הלכתי ללא מעט משחקי כדורגל. ואני יודעת מה זה כשמשאירים חצי מגרש ריק. ואני אומרת לכם מכאן, מרץ הולכת לחזור למשחק, ולא בשביל לחלץ טקו. תקשיבו, 60% מהציבור תומך במדינה פלסטינית. 73% מהציבור תומך בתחבורה ציבורית בשבת. אז איך קרה לנו שהשתכנענו שאנחנו מיעוט, שאנחנו לא יכולים להשפיע? שיושבי ראש נמדדים ביכולת שלהם לעבור את אחוז החסימה? שהמסר שלנו למצביעים שלנו זה תצילו אותנו. הגיע הזמן שמרץ תפסיק להתחנן על חייה. יש הרבה יותר מ4-5 מנדטים של ישראלים שמאמינים בנו וברעיונות שלנו, ועכשיו הם רק מחכים שנאמין בעצמנו. העובדה שמרץ היא לא הבית של כל אחת ואחד מהם היא כישלון שלנו. והעובדה שהתרגלנו לחשוב שהפוטנציאל שלנו הוא רק אותם 4, 5, 6 מנדטים, היא גם כן הכישלון שלנו. אני לא יוצאת לדרך הזו בשביל להנהיג מפלגת מחאה קטנטנה. מגיע לנו שמאל גדול, שמאל שאין לו מה להפסיד, שלא דופק חשבון, שמאל שלא נשמע כמו תקליט שחוק של עצמו. אני מעריכה ואוהבת את אילן וזהבה, ואת מה שהם עשו בשביל מרץ ובשביל מדינת ישראל לאורך השנים הארוכות שלהם במפלגה. אבל אני גם יודעת שהגיע הזמן להמשיך הלאה. שמרץ צריכה הנהגה חדשה, לא שחזור של התמודדויות קודמות, מאבקים פנימיים וקיפאון. היריבים האמיתיים שלנו הם השחיתות, ההסתה והגזענות, לא האנשים שיושבים 2 כיסאות לידינו. אנחנו לא נציל את הדמוקרטיה הישראלית עם תנועה חצויה ומפולגת. הגיע הזמן להפסיק עם הפוליטיקה הפנימית ולחזור לפוליטיקה הלאומית. תחת הנהגתי, מרץ תגיע ל10 מנדטים, לא פחות. חברות וחברים, זה לא המאבק שלי לבד. בשביל להוביל את השמאל הישראלי לדרך חדשה, דרושה ההתגייסות של כל אחת ואחד מכם. במקום לגנות, להזדעזע ולהתכנס בתוך עצמנו, בואו נרים את הראש. בואו נתחיל לעשות משהו בשביל לנצח, והצעד הראשון הוא להתפקד. לא תאמינו כמה טוב זה יכול להרגיש. להתפקד. להצטרף למפלגה שמאמינים בה, כדי לשנות את פניה ולהצעיד אותה לדור הבא. במקום לקרוא כתבות בעיתון ולהתייאש, במקום לקוות לישועה מהליכודניקים החדשים, או מלפיד, או מסער, או מגבאי, פשוט להתגייס בעצמנו, למרץ, ולעשות בשינוי. אנחנו כבר מבינים שאף אחד לא יעשה את זה במקומנו. לא האמריקאים ולא בית המשפט העליון. תסתכלו ימינה, תסתכלו שמאלה, זה עלינו. זה הזמן שלנו. אנחנו נקים את התנועה שלנו מחדש. אנחנו נשפיע. אנחנו ניקח מחדש את הרחוב. אם נמשיך רק לצקצק בלשון ולהיות מפלגה של 4 מנדטים, אף אחד לא יספור אותנו. נמשיך לקרוא פרשנויות שאנחנו לא רלוונטיים לקואליציה, ושעדיף לפזול ימינה לליברמן או לחרדים. אם נהיה מפלגה של 10 מנדטים, הם יתקשרו אלינו. זה עד כדי כך פשוט. זאת הברירה שעומדת בפנינו עכשיו. אפשר לשקוע למה שהיינו בעשור האחרון, להמשיך לנהל מאבקי הישרדות ולקוות לטוב. ואפשר להרים את הראש.
להילחם על מי שאנחנו, לחזור להשפיע ולהוביל את מדינת ישראל. להתחדש או להיעלם. זה הסיפור של מרץ וזה הסיפור של השמאל. זה הרגע, חברות וחברים. אנחנו יוצאים לדרך. את פרטי ההתפקדות אתם יכולים לראות כאן למטה. זה המבחן הראשון שלנו, ההתפקדות. במקום לקטר על מה נהיה מהמפלגה ומה נהיה מהמדינה, בואו נהפוך אותן למה שאנחנו רוצים שהן יהיו. זה אפשרי. תודה רבה.